רוצים לשמוע מה המכה הגדולה של עוסק פטור ועוסק זעיר? קוראים לי סגי דמתי, אני רואה חשבון. אני רוצה להסביר לכם משהו שהרבה עוסקים פטורים ועוסקים זעירים לא מכירים. עוסק זעיר ועוסק פטור, הוא פטור רק ממע"מ. אתם יודעים מה הוא חייב? הוא חייב ביטוח לאומי. ואחוז ביטוח לאומי למי שיש לו משכורת מעל 5,000 שקל, זה 18%. זה המון. זה אומר שאם הרווחתם מעוסק פטור 100,000 שקל, אתם יכולים למצוא את עצמכם ולשלם רק ביטוח לאומי 15,000 שקל. זה לא מעט כסף למי שמרוויח מעט כסף. אז מה הפתרון? הפתרון הוא לנהל הוצאות. אל תתפתו לעניין של העוסק זעיר ולהגיד יש לי רק 30%. מה אני ממליץ? פשוט תנהלו את ההוצאות עם AI. יש לנו מערכת נפלאה שאתם כמעט לא עובדים, אתם מצלמים, זה מגיע לוואטסאפ, אוטומטית זה מזהה, ופשוט עושה לכם דוח רווח והפסד, ואם אתם עוסקים פטורים ועוסקים זעירים, אני ממליץ לכם, תנהלו הוצאות, חבל על הכסף שלכם.